לקחנו לסיבוב את האפריקה, אפריקה, טעות נהדרת, את התוצר של האפריקה, את ה-NT-1100. מבט ראשון על האופנוע מדהים. ראינו אותו רק מתמונות, מסרטים מהיוטיוב, ופתאום הוא מולך גדול. באמת, אופנוע גדול, מפתיע. אמרנו ספורט טורר, חשבנו משהו קצת יותר קומפקטי, אולי, אבל לא. אופנוע גדול ומרשים. סיבוב מסביבו די נראה כמו התמונות, כל האביזרים, כל הדברים, לא ניכנס לזה יותר מדי, כולם כבר ראו את זה. תשמע, הוא הרבה יותר יפה ממה שהוא נראה בתמונות. אין תמונה שיכולה להגיד עד כמה הוא באמת מרשים כשאתה רואה אותו מקרוב. אין. מסודר? כן, יאללה, בוא ניסע. ג'נטלמן, אתה רוצה שחקן דיבוריות? כמה זמן יש לנו? שעה? יאללה. מה השעה? 10. תודה. נזכיר רק שהוא מגן מחממי ידיים עם מגן קדמי, מגן רוח קדמי מתכוונן. אפשר לעשות את זה מתוך האופנות, צריך לרדת ולכוון, אבל עדיין מגיני מסיטי רוח מעל מעל הרוכב בצורה מושלמת משני הצדדים, סנטר סטנד, מסך TFT טוב, נוח ומוכר שאנחנו מכירים מאפריקה טווין, והמון המון המון כפתורים. פאק, איך מתמודדים איתם? לא, פעם קודם לא נגעתי בקו, הוא יצא מסריח. בואי נתקשיב, הוא פשוט מתלבש. יש מצב שאני טיפה יפיע את הדון, כמו שאתה מבין, לא יודע אם המצב נמוך או גבוה. הימינה? הסבר קצר בסוכנות, ויצאנו לסיבוב קצר, לא יותר מדי, כזה מתל אביב, צריך לחשון וחזרה. ליווה אותנו אורן עם הטרייסר, טרייסר 700. יופי של כלי. אמרנו שיש לו קרוז קונטרול? יש לו קרוז קונטרול. נוח ואינטואטיבי להפעלה, כמעט כמו במכוניות, כמו מה שאנחנו מכירים ממכוניות. כפתור ראשי להדליק או לקבות את אפשרות הקרוז קונטרול, ומשם עוד כפתור אחד של פלוס ומינוס. נחמד, חביב, עובד. האופנוע מן הסתם חדש לחלוטין ויציב. אל תסתכלו על הקטע בלי הידיים, סתם שוויץ. אבל עובד ונוח, ואפשר אחר כך להוסיף ולהוריד מהירות רק באמצעות הכפתורים. אינטואטיבי, נוח, יפה מאוד. אנחנו לקחנו את הגרסה הידנית, המנוע והגיר מרגישים כמו באפריקה טווין, נוחים, חלקים, אין שינוי, 100 כוחות סוס, גיר 6 אלופים, כוח לא חסר פה, מהירות מדהימה, תאוצה נהדרת, הכל חלק ונוח, בדיוק כמו באפריקה טווין, רק שפה זה בספורט טור, הצמיגים הם 17 אינץ' והתנועה על הכביש הרבה יותר חלקה, הרבה יותר נעימה, הרבה יותר זורמת, בקצת סיבובים, לא ניסינו יותר מדי, בכל זאת, עוד לא
עשה 100 קילומטר, הצמיגים עוד חדשים לגמרי, אז לא רצינו לאתגר אותם יותר מדי, אבל בהחלט מרגיש כמו מכונה שיכולה לתקוף את נסרים בקלות. יש עתודות כוח, יש גמישות למנוע, והכל ארוז באריזת כיף נהדרת. אז קצת על כמה שזה עולה לנו, 98,233 על הכביש לגרסה הידנית, 105 לגרסה האוטומטית, למי שבאמת רוצה. חבילת המסור הבסיסית מגיעה עם זוג ארגזים, מחממי ידיים, ג'ק מרכזי, זה בתוספות. כרגע לפי מה שאני יודע על היבואן אין יותר מדי תוספות אקססוריז, גם לא בטרד פארטי, אבנוע וכאלה. מעט מאוד, בכלל בעולם אותו דבר, הכלי חדש לגמרי ועוד לא מוכר לכל היצרנים מסביב. אני מניח שמהר מאוד יהיו לו הרבה פינוקים. סך הכל חבילה הגיונית, זולה, מאוזנת, מתחרה ישירה ל-960 של דוקאטי, ל-Versys 1000, ל-X900 של BMW וכן הלאה, כל ה-Mid-Range או האלפים. אז בהחלט בכלי סביב 100,000 יש פה חבילה נהדרת. נסיעות טובות?